כמה רגעים לפחות את זה תכניס לי. תשמעו טוב, פסח אנשים קונים כלים, משום שכבר כתבו הפוסקים, שמן הראוי לא לעשות הגעלת כלים לפסח. לא לעשות הכשרה, יש עניין שהכלי יהיה כלי כשר לפסח וללא הכשרה, אם אפשר, רק בשעת הצורך, בשעת הדחק, אנחנו עושים הכשרה. זה כלל ראשון. אז הרבה פעמים קונים כלים חדשים. כשקונים כלים חדשים, נכנסים לתוך השאלה איזה כלי צריך להטביל, איזה כלי לא צריך להטביל. אז אני רוצה להתייחס לכמה סוגיות חמות בענייני הטבלת כלים, יש, הם ארוכים מאוד, אבל עכשיו כמה מילים. דבר ראשון, נקודה ראשונה, זה שאלה שכולם שואלים, כלים שבאים מחוץ לארץ, תוצרת חוץ, מה שנקרא, האם צריך להטביל אותם, או שלא צריך, או האם צריך לברך על ההטבלה שלהם, האם לא צריך לברך על ההטבלה שלהם, האם צריך להטביל אותם, לא צריך להטביל אותם, זה שאלות חופפות זה לזה. אז תשמעו, אתם בוודאי תשמעו דעות לכאן ולכאן, כי אנחנו יהודים. מה הראיה שאנחנו יהודים? שיש מחלוקת בכל דבר. זה חלק מהעניין, אין דעות הן שוות. אבל אני רוצה להציע בפניכם, למה אני אמרתי בעבר ולמה אני אומר גם בהווה, שלהטביל כלים שמחוץ לארץ צריך, לברך עליהם לא. אפילו שישנם רבנים, מורי הוראה, גם בין רבני חב"ד, הם המיעוט. אבל הם אומרים שצריכים לברך. אני רוצה להסביר למה, איפה נקודת המחלוקת? כי כתוב בחסידות, כי בחוכמה יתברירו. כשאתה יודע את היסוד, קל לך יותר לענות. על מה הם מסתמכים? הם מסתמכים, למה צריכים לברך על כלי שבא מחוץ לארץ? כי כך כותב השח. השח כותב שכלי שהיה בשותפות של יהודי ושל גוי, צריך להטביל אותו. השח לא אומר עם ברכה, הוא לא אומר את זה, אבל הוא אומר צריך להטביל. אז הם אומרים מסתמות לשון השח, שהוא לא אמר עם ברכה או בלי ברכה, משמע שצריך להטביל אותו עם ברכה, והם לא מדברים באוויר. ככה הבין החתם סופר ב, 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 ברמה, בשח, סליחה, שצריך להטביל עם ברכה, ככה הבין מסגרת השולחן בדברים של השח, שצריך להטביל עם ברכה, ככה הבין הזבחי צדק, הרבי עבדאללה סומך, גם הבין ככה, וככה הבין הדרכי תשובה בשם ספר שורש מיעקב, גם הוא הבין שצריך ככה, כל הספרים הללו הבינו שצריכים להטביל את הכלי של שותפות יהודי וגוי, ולעשות את זה בברכה. איפה השותפות של יהודי וגוי? אז זה כבר דיברנו בארוכה בעבר, שהיום, כאשר יש לך מפעל בסין, אבל יש יהודי בארצות הברית או יהודי בארץ ישראל שקונה את המניות של אותה מפעל, זה עצמו נתון למחלוקת הפוסקים. האם המניות עושות את אותו יהודי כשותף או לא? והנטייה שמשמע גם מהרבי, שהוא הופך להיות שותף, או אפילו הופך להיות שותף מלא. הפלפול יותר ארוך ממה שאני מציע בפניכם, יש מכתב אחר שרוצים לדייק ממנו משהו אחר, אני הוכחתי שהדיוק מהמכתב ההוא לא אומר שום דבר, לא ניכנס לפלפול החבדי, אבל אחרי הכל זה נמצא הכי הרבה בספק, אף אחד לא יודע בוודאות האם מניות זה נחשב כבעלות או שמניות זה לא נחשב כבעלות. אז מכיוון שכך, אנחנו צריכים לכאורה לחשוש שזה שותפות של יהודי וגוי, מפעל של יהודי וגוי. ומכיוון שזה שותפות של יהודי וגוי, אומר השח בסימן קוף קף, בסעיף קטן ב', צריכים לעשות לו הטבלה. אז הטבלה כן. הבאים הפוסקים האחרונים ולומדים בדברי השח, שההטבלה שעושים לו צריכה להיות גם בברכה. אז גם בברכה. אבל יש לנו גם פוסקים גדולים שאומרים אחרת. קודם כל, איך אומרים, כל המרוקאים, האור החיים הקדוש. יש לו ספר על יורה דעה, שנקרא פרי תואר, שהוא כתב אותו לחלוק על הפרי חדש. יש פרי חדש ויש פרי תואר, ואת שניהם צירפו בספר אחד שנקרא פירות גינוסר. כן? שני הפירות, הפרי החדש והפרי התואר.
והוא, האור החיים, לומד מדברי התוספות, שצריכים באמת להטביל כלי של שותפות יהודי וגוי, אבל בלי ברכה. יש פה ספק, זה לא פשוט. גם השואל ומשיב טוען שצריכים להטביל כלי של שותפות יהודי וגוי, אבל בלי ברכה. וגם השואל ומשיב, אמרתי השואל ומשיב, גם הבית מאיר ככה משמע ממנו, להטביל, אבל בלי ברכה. אז עכשיו אני אומר, בואו נשחק ראש קטן. אותם רבנים, הם אפילו לא הזכירו שהחתם סופר הוא לטובתם. הם לא הזכירו שהחתם סופר אומר שצריך עם ברכה. הם אמרו, כתוב בשח שצריך להטביל. בסדר? כתוב גם בפרי, גם בפרי תואר כתוב שצריך להטביל. כל השאלה, עם ברכה או בלי ברכה, השח את דעתו לא הביע בעניין. אז להביא לי ראייה מהשח, זה לא לעניין בכלל. אבל להביא ראייה מהחתם סופר, זה כן. להביא ראייה מהפוסקים הנוספים שצריכים לעשות עם ברכה, זה כן. החוכמת אדם, כן, זה בהחלט כן. אבל יש פוסקים אחרים שאומרים אחרת. אז אחרי הכל, אנחנו נשארנו כאן במחלוקת. וכשיש מחלוקת בברכות, אנחנו נזהרים. ספק ברכות להקל. ואני אומר את זה בנוסף לכך שניקח בחשבון שהרבה מאוד מהכלים שבאים מחוץ לארץ, הם כלים כאלה שבכלל אנחנו, כשאנחנו מטבילים אותם, גם אם היינו קונים אותם ממש מגוי, גוי, כמו שאומרים ביידיש, הריכטי כגוי, גוי אמיתי, גוי שלם, גוי מלא, גם כן לא היינו מטבילים אותם, כמו כלי פורצלן, כמו כלי חרסינה, שהם עצמם נמצאים בספק בפוסקים, אם בכלל צריכים להטביל אותם או לא, אז כשמטבילים אותם, תמיד מטבילים אותם, בלי ברכה, אז הרבה מאוד מהכלים, הם לא נכנסים פה בתוך כל העניין, בתוך כל התיאוריה הזאת. אז כשאנחנו מדברים על זה, אני רוצה שזה יהיה ברור. להטביל כלים שקונים מחוץ לארץ, בטח שזה ראוי, כי יש כאלה שאומרים שלא צריך להטביל אותם בכלל, בטח שזה ראוי. אבל לבוא ולהגיד שאני צריך את הכלי הזה להטביל עם ברכה, אני אומר צריך להיזהר, צריך להיזהר, זה לא דבר פשוט. ואני בונה את עצמי על עוד משהו. הדרכי תשובה בסימן קוף קף בסעיף קטן פי א' מביא ספר שנקרא תשורת שי. והתשורת שי אומר, הרי לכאורה, אם אני לא יודע מפעל מסוים, יכול להיות שיש מפעל מסוים שהבעלים שלו יהודי. מאיפה אתה יודע? חוץ מכמה מדינות קומוניסטיות שכל המוצרים שלהם הם מוצרים ששייכים לממשלה, שהממשלה שם היא לא יהודית, יש הרבה מדינות, יש למשל רומניה היא קומוניסטית, אני יודע שם צ'יינה, אני יודע, כמה מקומות כאלה שיודעו שזה הכל המפעלים שייכים לממשלה. אבל בכל המקומות שלו, מאיפה אתה יודע אם המפעל של יהודי או לא, אז אומרים לך, פוסקים, כל דה פריש שמרו בפריש. באה תשורת שי, מביא אותו הדרכי תשובה, וזה נשמעת בשאלות ותשובות של הרב אוזנר. הוא אמר מדעתו, כל דה פריש שמרו בפריש, אני יכול לסמוך שהם גויים. אבל אתה רואה שהדרכי תשובה מביא את התשורת שי, והוא אומר לא, הוא מביא ראיות לזה גם כן, שבעניינים האלו לא אומרים כל דה פריש, מרו בפריש, ועד שלא תדע ב-100% שהבעלים של המפעל הזה זה לא בעלים יהודי, אז אתה לא תברך על הכלי מספק, ספק ברכות. אז יש לנו עוד פוסק שזה הכיוון שלו, ולכן לעניות דתי תמיד אני מורה, עד שאתה לא קונה כלי מגוי, אתה לא מטביל את הכלים הללו בברכה, תטביל, אבל אל תברך. זה נקודה אחת שרציתי להתייחס אליה לקראת פסח הבא עלינו לטובה, שקונים כלים חדשים. נקודה שנייה שהיא חמה גם כן, שהיא קשורה לכלים חשמליים, וזה חוזר על עצמו, חוזר על עצמו, חוזר על עצמו. אני רק אסיים ואני אתן כבר, אתה בטח תזכור את השאלה שלך עם הראש החריף שלך, אתה תזכור. אז אני אומר ככה, ניקח את השאלה הזאת של הכלי זה. כל הדברים נאמרו בזה, כולם נאמרו, אבל קודם כל אני רוצה שהציבור ידע דבר אחד. זה נכון שאתם תשמעו שמועה מהרב הזה, שמועה מהרב הזה. תדעו שרוב ככל הפוסקים הגדולים, האחרונים של דורנו, שבני ישראל נשענים עליהם, כמו האגרות משה, כמו המנחת יצחק, כמו שאלות ותשובות חלק שבט הלוי ועוד, והרב עובדיה יוסף ועוד, לא מקבלים את זה שכלי חשמלי לא צריך טבילה. יש
כאלה פוסקים, ויש כאלה שמועות שמסתובבות, שכלי חשמלי, לא, קומקום חשמלי, לא צריך הטבלה. לא צריך, פשוט לא צריך. אז בואו תשמעו סברה שאמר גדול הרב אוירבך, הוא אמר למה כלי חשמלי לא צריך? כיוון ששמים אותו בשקע, בתקע. והתקע הרי מחובר לקיר. וכיוון שהוא מחובר לקיר, אז הוא כאילו מחובר לקרקע. אז נמצא שגם הכלי הזה, הקומקום החשמלי, מחובר לקרקע. וכלי שמחובר לקרקע, לא צריך להטביל אותו. לא שמענו שמטבילים כלי שמחובר לקרקע. אז קודם כל, כהערה אני אומר לכם, זה לא כזה פשוט שכלי שמחובר לקרקע לא מטבילים אותו. החתם סופר אומר שהכלים, האסירים האלה הגדולים, שיש בכל מיני מוסדות, בכל מיני אולמות, סירים שמחוברים לקרקע, החתם סופר אומר שצריכים לך כן להטביל אותם. איך אומרים, אתה מביא לי ראייה ממשהו, זה לא כזה פשוט לכל הדעות שדבר שמחובר לקרקע. יש דעות שמתירות, נהוג בעם ישראל להקל, אחר כך, אחרת לא תוכלו לשתות משום קולר שאתם שותים. למה מישהו יטביל שם את המחלית שיש בפנים? הקולרים שנמצאים בקופת חולים, מישהו יטביל את הקולר? לא יטבילו, ואתם שותים. למה אתם שותים? כי יש צדדים להגיד שכיוון שזה מחובר לאיזשהו צינור ניקוז, ואי אפשר להוזיז אותו, אז הוא נחשב כמחובר לקרקע ומקלים. אבל אני את הטענה הזאת שאומר הרב אוירבך, על החשמל שנמצא בקיר, שבגלל זה זה מחובר, הרי זה שהחשמל נמצא בקיר, זה לא כורח המציאות, זה לא חובה היה שהוא יהיה בקיר. ברעיון, מה, אתה לא יכול למתוח חוט מהעמוד חשמל אליך הביתה בלי שהוא יהיה תקוע בקיר. זה מין דין כזה שהחשמל צריך להיות מחובר לקיר, אחר כך לא יהיה חשמל. זה יותר בטיחותי, אבל אחרת לא יכול להיות חשמל. וזה לא טענה שאני טענתי עליו, זה טען עליו כבר הרב עובדיה יוסף באחד מהספרים שלו, לכן הוא פרח אותו. אבל עדיין ישנם רבנים, בעיקר ירושלמים, שהרב שלמה זלמן אוירבך היה בשבילהם המילה הראשונה והמילה האחרונה, אז מה שהוא אמר בסברה זה תופס אצלהם, ויש כאלה ששמעו אותם וגם כן הם חיים משמועות, זה פסיקה של שמועות, לא פסיקה לפי רוב הפוסקים, אלא שמועות, אז הם גם כן אומרים שזה בסדר מחובר, מי שירצה לסמוך על זה, כנראה שיש לו על מה לסמוך, לא ניקח ממנו את הזכות, אבל אנחנו הולכים אחרי הרוב, ואנחנו הולכים אחרי ההיגיון, וכלי חשמלי לבוא ולהגיד שהוא לא נחשב ככלי בגלל שהוא מחובר לזרם החשמלי, זה קשה מאוד להגיד, בפרט שרוב הפוסקים ככה הבינו ואחרי רבים להטות. עכשיו, אלא מה? תמיד אני מדריך, שנייה אחת, אלא מה? אני תמיד מדריך שלא צריכים להשעות את הקומקום החשמלי עד שיעלה בועות הדק היטב בכל הצדדים, בכל החריצים. אפשר להרטיב את היד, כמו שכותב התז לפני זה, בתוך המים של המקווה, לאחוז את הכלי, לא בעוצמה הכי חזקה, אבל גם לא בעוצמה הכי חלשה, ואז להכניס אותו בתוך המים, וטבילה אחת מספיקה, ואף על פי שבשם הבעל שם טוב מביאים שצריך לעשות 3 טבילות, זה כבר לחומרה ולהידור. את החומרה וההידור הזה אני אבקש מהם שיחמירו בכלים חשמליים, יקלו בכלים חשמליים. אבל להטביל אותו, אפשר להטביל. אחר כך אפשר להמתין 24 שעות, כמו שפרסם המכון הטכנולוגי לחלק חקר ההלכה, 24 שעות בשמש, וב-98-99% המכשירים יוצאים חיים וקיימים, אם לא משאירים אותם ומשאים אותם ככה שישוטו במים כמו דגים. כמו כן, לא צריכים להכניס גם את החוט, זה גם נתון למחלוקת הפוסקים, אבל הנטייה יותר שאת החוט לא צריכים להטביל גם כן, ואפשר להסתדר גם בלי זה. יש כאלה שאומרים, בסדר, אז אולי נעשה התקנה שגוי יעשה איזשהו תיקון. אז אנחנו הגענו עם הרעיון הזה, מאיפה בא הרעיון הזה? הרעיון הזה הגיע מהחיי אדם, אתם מבינים שאומרים לחסידי חב"ד חיי אדם, אז הם מקבלים אלרגיה, אבל הם לא יודעים שהרעיון הזה בא מהחיי אדם. החיי אדם הוא זה שאמר שכלי שיש בו חור כמוציא רימון, שזה 8 סנטימטר, זה טפח, כלי שיש בו חור כמוציא רימון, אז ביטלת אותו מלהיות כלי, ואם יהודי גמר אותו, אז זה הכל בסדר. בסדר? אז זה אומר החיי אדם, כן? כשאני אבוא ויגיד לכם משהו מהחיי האדם, אז אתם תרימו עליי גבה. אבל פה לא יודעים, אומרים שזה בסדר. הבעיה הגדולה זה שהתז לא מסתדר עם החיי האדם הזה, או יותר מדויק להגיד, החיי האדם לא מסתדר עם התז. כי התז אומר שכלי שהיה לא גמור וגמר אותו יהודי, אז עדיין יהיה אסור.
אם אתה רוצה להקל בזה, אז תקלו כמו שכתב הרב פישר באבן ישראל חלק ת', תפרק את הכלי עד הסוף ותרכיב אותו מחדש. אבל כשאתה רק עושה איזשהו משהו, אפילו חוט מבפנים, זה לא לכל הדעות, זה החיי האדם אומר, לא מתאים עם התז. הפרי מגדים בסימן תפנון א' במשפצות זהב, גם כן הוא לא מסכים עם מה שיוצא, מה שיוצא, הוא הרי היה הרבה לפני החיי האדם, אבל יוצא מתוך הדברים שלו, שזה לא עולה בקנה אחד, הוא טוען שאם גוי, אם יהודי גמר את הכלי, זה עדיין לא מסתדר. הרב אוזנר בשבט הלוי, בחלק י', גם כן נעלה, הוא אומר, אני לא מבין את החיי האדם. אז יש פה רב גדול, חיי אדם, כן, תלמיד של הגאון מווילנה, רב גדול, שזכה להרים כיסא על אדמור הזקן כשהוא רצה לפגוש את הגאון מווילנה, והוא אמר דבר גדול, יפה, בסדר, אבל זה לא הסתדר לא עם התז ולא עם הפרי מגדים, וכבר גדולי ישראל מביאים את זה, ואנחנו חוזרים על זה כמו שיר, זה בסדר, זה בסדר, אפשר שיהודי יעשה, אפשר שיהודי יעשה, זה לא כל כך פשוט, אי אפשר לבוא ולהגיד שזה לכל הדעות, אני לא אמרתי שאין על מי לסמוך, אבל אי אפשר לשורר את זה, כאילו זה דבר שאין עליו מקום לדון, והנקודה הזאת היא נכונה לא רק לקומקום חשמלי, אלא היא נכונה גם כן לטוסטר. זה נכון, האגרות משה, הרב פיינשטיין, כותב לגבי טוסטר, שעושים טוסטים, לא טוסטר אובן, טוסטר מצנה. אז הוא באמת כתב שלא צריך להטביל אותו, אבל הוא כתב את זה ככה בזה, הביא לזה ראיה קטנה, שורה של פוסקים מקיר לקיר, פורחים את מה שהוא אומר ופורחים את הראייה שלו, כן? אז עוד פעם, אחרי רבים להטות, הוא לא השיב על מה שהם כתבו, אז כיוון שכך, גם אותו צריך להטביל, אבל צריך לדעת איך להטביל, בלי בזריזות, לתת לו השהיה וכן הלאה. זה המצב הכי מודר וזה הדבר הכי נכון בנוגע להטבלת כלים כל השנה וגם ביחס לפסח. זה צריך לקחת בחשבון. מחירה לגוי, זה איך אומרים, אם עד מה שאמרתי עכשיו הייתי צריך קצת להזיע כשאני אומר את זה, על המחירה לגוי אני בכלל לא צריך להזיע. למה? אם אתה נמצא באודו, נסעת לאודו, קנית בגרושים איזשהו מכשיר חשמלי, איזשהו כוס שתחמם לך כוס תה עם חשמל, ואתה יודע שלהביא את זה חזרה לארץ אתה לא יכול, אז זה ברור לך שאתה הולך להשאיר את זה שם, וזה גם כן עלה לך פרוטות, אז אני יכול להבין מה זה נקרא, שעלה לגוי, אני מבין. אבל כשיהודי קונה לעצמו איזשהו מחם גדול לשבת לחג, ואחר כך הוא יתמין אותו בבוידם לפסח של השנה הבאה, וזה השתקע בידו שנה אחרי שנה, אז תגידו לי, המילה הרמה על איזה מקרה נאמרה, תגידו לי פשוט שאני אבין, על מה אתם מדברים כשאתם אומרים נתתי לגוי? נתתי לגוי, זה נשאר אצלי בבית, אני משתמש בזה, אני לא יודע מי הגוי, הגוי לא יודע מי אני, איפה אני ואיפה הוא, ושינסה לדפוק לי פעם אחת בשתיים בצהריים, באמצע החג, כשהוא רוצה פשוט את הקומקום, כדי לתת לחבר'ה הפלחים שהוא יושב איתם ביחד. אני רוצה לשמוע מי רואה את זה בצורה רצינית. זה הרי בדיחה, זה חוכה והתלולה, איך אפשר לראות? זה בכלל לא דבר. זה נכון, הטעם הזה נאמר בפוסקים, והוא טעם טוב, אבל באיזה איכה תמצא מדובר? מדובר באיכה תמצא כמו שאני סיפרתי לכם בעוד. אבל לא באיכה תמצא כזאת שאתה באמת מתכוון שהכלי יישאר אצלך. מה, אתה קונה סרוויס במפס זהב אמיתי, במחירי עתק, ואתה מתכוון שהגוי הזה יוכל לקחת את זה מתי שהוא רוצה? מה, אנחנו נפלנו לגמרי על השכל? הרי בוודאי שלא זה הכוונה. אז צריכים לקחת בחשבון כל ההסברים בסופו של דבר, לא לחסים את הבעיה. בטח לא ב-100%. אתה יכול להגיד, כן, אבל הוא אמר, אבל הוא אמר, בסדר, אבל אני הבאתי לכם את היסודות, רוב הפוסקים אומרים, צריך להטביל. רוב. אני לא נמצא לבד. רוב הפוסקים אומרים שצריך להטביל. גם בטוסטר, גם בקומקום חשמלי. צריך לדעת איך לעשות את זה, צריך להיות חכם. הביסל שכל דף מנובן אינדקופ. בסדר. אבל זה לא פותר אותנו שאנחנו נשים בשקע ונגיד, הוא אמר, הוא אמר, הוא אמר. התורה היא שלנו, היא לא שלו, היא לא שלו. היא... לאף אחד אין מונופול על התורה, הוא צריך להביא את הדברים. כמו ש... אמרת, הרכבה על ידי טכנאי יהודי, נכון? מה שהתכוונת. כן. אתה אמרת, הרכבה על ידי גוי. הרכבה על ידי טכנאי יהודי, בוודאי. זהו, אז זהו, תיקחו בחשבון, זה נכון לכל השנה, נכון גם לפסח. טוב, אני רוצה, כן, עכשיו, כן, שאלות.